לרפואת ליליאן בת רחל, לעילוי נשמת שלמה בן שרה, לעילוי נשמת שלמה בן שרה, לעילוי נשמת שלמה בן שרה, לעילוי נשמת אורי בן אהובה, אורי בן אהובה, לעילוי נשמת חנה בת אסתר. חנה בת אסתר. יאללה חברים, אנחנו מתחילים. שמעת חנה בת אסתר? כן. ברוך אומר ועושה. תומר אמר אני עושה שיעור נעשה ונשמע. זריזים מקדימים למצוות ברוך השם. לא מילים בקרח. תביא את הציון. יפה. נמשיך כמונו. טוב, תארו לעצמכם, הייתי נותן לכם דרך ליצור תקשורת עם כל אדם שאתם פוגשים בכמה שניות. להיכנס ללב שלו, להרגיש אותו, ממש תוך כמה רגעים אנשים ירגישו שאפשר לסמוך עליכם, ייתנו בכם אמון, דבר כזה מאוד מאוד מיוחד. ברור שכל אחד, אם היה לו את התכונות האלו, היה מאוד מאוד שמח לקבל את הכלים, בשביל איך ליישם את זה בפועל. ברק ישתמש עם זה ככה, לגייס לקוחות, משה יכול ככה לעשות דברים האלה, וכל זה, זה יכול לשמש אותנו בכל תחום בחיים, אם זה בקשר זוגי, אם זה בחינוך ילדים, אם זה בכל דבר שאנחנו רוצים. לתת את התכונה הזאת, הדבר הזה, ברגע שאני נפגש עם בן אדם, לדעת איך להיקשר איתו, איך להתחבר אליו ואיך זה. אז האמת היא, ככה שפרצה המלחמה, זיכני השם ככה ללכת מאתר לאתר, ונפגשתי עם כל מיני אנשים מפונים, עם כל מיני אנשים שעברו את הקשיים האלו, ולא ידעתי באמת, מה, בכלל אני אעניין אותם, זה מה שאני בא לשמוע אותם. ככה לאט לאט, סיגלתי לעצמי איזה דרך מסוימת, שכל פעם שזכיתי להפעיל אותה, ברגע אחד נקשרו הלבבות, ובסייעתא דשמיא, הלב היה נשפך, ובאמת עד היום אנחנו בקשרים עם אנשים ממפגש של כמה רגעים. נפגשנו שעה בערך, אבל כשהלב נקשר, אז די, ממשיכים תקשורת. ובעצם, אחד הדברים הכי חשובים זה, בכלי של התקשורת, אני חושב שזה המפתח בעולם התקשורת, זה להתחבר למצב הרגשי של האדם. ברגע שאני זוכה להתחבר למצב הרגשי של האדם, אני זוכה ככה להרגיש אותו, אני זוכה ככה לשמוע אותו, אז ממילא התדר, אנחנו בני אדם, אנחנו מאוד אנושיים, התדר האנושי עובד ככה, ואז יש חיבור כזה חזק, כזה עוצמתי. זה לא שיעור על פרשת שבוע בכלל, לא נתכוון ולא זה. באנו לפה לתת מסר מאוד יפה מאוד, אנחנו הולכים לעסוק בנושא מאוד מאוד מיוחד, שנקרא כוח האהבה שבנפש, איך להפעיל ממני, מהפנים אל החוץ. כל אחד שהוא מקים קשר בחיים שלו, בכל תחום שהוא חוץ מילדים אולי, אנחנו מנסים תמיד, בכל סיטואציה, לראות מה אנחנו נקבל מהם. ומכוח זה, אנחנו כביכול נפעיל. יש לנו 3 סוגי קשרים. ידיד. מה זה ידיד? יד ויד, לוחץ יד. אני יכול לראות אותו במעלית, אהלן אהלן, פעם באיזה אירוע, פעם נעים מאוד, אהלן אהלן, זה ידיד, יד ויד. זה קשר טוב, אבל הכי נמוך. יש מושג שנקרא חבר. חבר זה מלשון חוויה. יושב איתו, חווה אותו, מתראה איתו, הוא שומע אותי, אני שומע אותו, ככה בכיף, נפגשים, באווירה נעימה. יש דרגה יותר גבוהה שנקראת רע. מה זה רע? זה מלשון רעוע. רע זה מלשון רעוע, פירוש הדבר, שאני יכול לחשוף בפניו גם את הדברים הלא נעימים שלי. ועדיין הוא יקבל אותי, ועדיין הוא יכיל אותי, ועדיין הוא ישמע אותי. וגם הוא, כביכול, יש לי מקום אצלו לשמוע אותו. זה רעים אהובים. לכן שהאיש והאישה מתחתנים, כתוב שמח תשמח, מה? רעים אהובים. זאת אומרת, המטרה והתכלית של הקשר הזוגי, זה להיקשר, להיות רעים אהובים. זאת אומרת שאנחנו גם אם יהיו תקופות לא נעימות, יהיו תקופות לא שלא יזרמו כמו שצריך, אוקיי, עדיין אנחנו נהיה מבחינת רעים. רעייתי, נכון. ולכן, המטרה
של כל אחד ואחד בקשר, זה, התכלית זה להגיע למצב של רע. ודאי שהנפש שלנו היא משדרת מי אנחנו מתחברים יותר, מי אנחנו מתחברים, זה פחות, יש מושג של נסירה. שאנחנו מנסרים לעצמנו, יש תקופה שאנחנו נהיה עם בן אדם מבוקר עד ערב ונתקשר אליו, אבל עבר ראש השנה, בראש השנה מוכתב הנשמות, הנפשות שאני אתחבר אליהן. ופתאום פף עובר איזה אירוע, איזה אפילו בלי אירוע, פתאום לאט לאט זה פחות מתקשר, אתה כבר עסוק, אתה כבר זה, והנה עובר עידן ועידנים וכבר אין קשר. למה? כי הנפשות קצת השתנו. אגב, גם המורים וכל זה מלמדים, הם צריכים זכות להיקשר לילדי הכיתה שלהם. אם הוא לא זכה לקבל את נשמת הילד בראש שנה, לא הוכרז עליו, אם הוא אצלו בכיתה, לא יהיה חיבור. הלך שנה. היה צריך לעבור את השנה הזאת, לסבול אותה, שנה הבאה להתפעל שהמורה או המורה כן יקשרו הנפשות. זה ממש ככה. ולכן היום רציתי לדבר איתכם, זה יוצא פרשת שבוע יוצא כי זה פרשת לך לך, על דמות נערצת ומדהימה. לפני שבועיים אנחנו דיברנו והבאנו את כל המכלול של כל המודל שנקרא ישראל אשר בך אתפאר, שהסברנו על איך להוציא מעצמנו את נקודת אברהם, את נקודת יצחק, את נקודת יעקב, ועל זה את כל שבעת הרועים, ומה אנחנו רוצים להתמקד, לתת זום אאוט, על מי? על אברהם אבינו. אברהם אבינו היה דמות הראשונה שהקדוש ברוך הוא בחר, לתת לנו כסמל, איך להפעיל מאיתנו משהו בנפש. עכשיו תבינו, הסברנו אז, שיש לנו 3 מושגים בתורה, יש ספר, סופר וסיפור. ספר, הקדוש ברוך הוא שרצה לכתוב לך שולחן ערוך, הוריד לנו אחד גדול כמו מרן הבית יוסף, שהוריד לנו את השולחן ערוך, ועל זה יש לנו כביכול כללים, חוקים ומשפטים, לדעת מה אנחנו עושים. לקרוא בבוקר, לנטול ידיים, להגיד מודה אני נכנס לשירותים אשר יצא, לא עלינו אדם במצבים שהם לא נעימים, של זה אבלות, לא עלינו אדם שבמצב של חולי, רפואה, גם הלכות רפואה, הכל מכל כל דבר, כל צעד ושעל שאני רוצה בחיים שלי, לדעת איך אני צריך לפעול, פותח שולחן ערוך. אני רואה סימן כזה וכזה, מה לעשות, רפואה באיזה שבת מותרת, לא מותרת, איזה רפואות מותרות. ידוע שאם יש לנו איזה דבר שכביכול, שהוא דבר שאני צריך לעשות אותו, אז כתוב שהקדוש ברוך הוא מה אומר לנו, וחי בהם. זאת אומרת, ברגע שיש לי או החיים שלי או התורה, אני בוחר בחיים שלי. ולכן אני עת לעשות לשם, הפרו תורתך. מה זה עת לעשות לשם? עכשיו זה עת שאני צריך מה לעשות, אם עכשיו אני לא אקיים, אם עכשיו אני כביכול יקיים את המצווה הזו, לא עלינו, אני יכול לא ללכת מן העולם. מה הקדוש ברוך הוא אומר? עת לעשות לשם, הפרו תורתך. יום כיפור, אדם חולה, יש לו איזה משהו מעיים קשה, צריך לשתות כל כמה שעות, מה יעשה? הרי מי שאוכל ביום הכיפור מקראת, עת לעשות לשם, הפרו תורתך. מה זה אומר? שהקדוש ברוך הוא מוחל על המצוות שהוא נתן, למה? כי הוא רוצה אותך חי. לכן הוא מפר את התורה, בדיוק, הוא מפר את התורה, ואז ממנה לקיים. זה חוקים ומשפטים. הקדוש ברוך הוא שהביא לנו מושגים של חסד, של גבורה, של רחמים, של כוח הנצחיות, כוח השמחה, כוח העוד, כוח היסוד, כוח המלכות. מה, איך נהיה? הוא לא הביא לנו שולחן ערוך. סיפר לנו סיפור. מה יש בסיפור שאין בסתם רשימת מכולת שאני צריך לעשות? רשימת מכולת, אני יודע, אני לוקח גם הלכה. יש לי סימנים כביכול שאני צריך ללמוד. יפה מאוד. בסיפור, נפשי מתקשרת לדמות. כמו שעכשיו אדם רואה איזה סרט, אדם קורא איזה סיפור, איזה רומן מסוים, אז הוא מתחבר לדמות, הוא מתחבר לזה, מה קורה בעצם? הוא מחפש אצלו איך הוא יכול להפעיל את המנגנונים שהוא רואה פה, בדמות הזו. כשהיינו קטנים, היינו רואים סרטים של כל מיני, איך זה נקרא, קראטקית, כל זה, איך אני עושה את זה אצלי, איך אני עושה את זה אצלי? המורה.
אז בדברים האלה אותו דבר הקדוש ברוך הוא שמכיר ויודע את נפשו של האדם, הוא רצה להנחיל לנו את זה בצורה מושתתת, שזה יהיה מושתת בנפשנו, ויהיה לנו סיפור על אברהם אבינו, שהתנסה ב10 ניסיונות, שעד שהוא קיבל את הבן שלו, לקח לו הרבה שנים, שכולם צחקו עליו, שכולם זה, אבל מה? היה יסוד האמונה, ופתח אוהל לבאר שבע, 4 רוחות השמיים, כל מי שבא, רץ כלפי הערבים, רץ, שוחט להם את הפער, 3 לשונות של זה חרדל, של זה, נותן להם, משקיע בהם, מה, איך זה? להגיד לך, תקשיב, אתה רואה זה הדמות, זה ראה וזה קדש. כזה אני רוצה שיצא ממך. מתי, כל אדם צריך לומר, מתי, יגיעו מעשיי למעשי אבותיי. נצטרך לשאוף, וזה במסוגלות שלנו. אם אנחנו רואים היום חיילים שנכנסים אל התופת, בעוצמה, בקדושה, בטהרה, הם חדרי, האמונה שלהם כל כך יוקקת באיזה נפשם, איפה זה בא? מנקודת היצחק שהתעורר בנפשם. יצחק היה עקדה קדישה, עקד את עצמו על המזבח, מכוח מה? מכוח זה שהוא אמר, אני רוצה לתת את כל כולי לשם יתברך. ברגע שההורים מסכימים שהיו שלהם ייכנסו לעזה, לבנון, הם מבחינת אברהם ושרה, הם עושים עקדה. להיכנס לתוך התופת. ואותו אחד הוא מבחינת יצחק. עד כדי כך. והדבר הזה, מאיפה זה בא להתעורר לנו, מאיפה אנחנו, יש לנו את המסוגלות הזאת לעמוד בכל הניסיונות האדירים האלו, מכוח האבות. והאבות האלו הם עמוד התווך של עם ישראל, עד היום שאנחנו עומדים בזה תפילה, השם שפתי תפתח כפי יגיד תהילתך, אנחנו אומרים, אברהם, אנחנו מזכירים את אברהם, מזכירים את יצחק, מזכירים את יעקב, וכל דבר, למה? לדעת שיש לנו זכות אבות, ומכוח זה אנחנו יכולים, ויש לנו את היכולת להגיע, וכמובן, יש את הפעולות הנכונות שאנחנו נדע היום איך נעשה אותם, מעט נדבר קצת בצורה מאוד מאוד ככה סמלית, כי זה צריך הרבה עבודה והרבה זה מבוא, אבל הנקודה היא שברגע שאנחנו נעקוב ונלמד את הסיפור שקרה עם אברהם אבינו, אנחנו ניקשר לדמות. כדי כך. ואז מכוח זה, אני מתחיל לעורר בעצמי את מי שאני יכול לתת. איך זה יכול להיות? אנשים, אני אומר לכם, עוד פעם? אברהם אבינו בתוכך. בדיוק. משהו מייצג אצלך נכון? אתה מתחיל להתעורר, אתה מתחיל לראות את הדמות הנערצת הזאת, את הדבר הגדול הזה. עם ישראל במשך שנה שלמה מאכילים חיילים, מאכילים אנשים, מערכים, פותחים את הבית שלהם לכל מיני מקומות. אצלנו בעיר כמה פעמים היה מבצעים, פותחים את זה בתים, לכל אלה מהזה דרום שבאו ומהצפון, ואיפה? חסד, אהבה, נתינה. ופה אני רוצה קצת לעלות שלב, ואספר לכם סיפור שקרה לפני כמה שנים, עוד הרבה לפני המלחמה, להסביר לכם מה זה מושג של אהבה, ויש כאלה שגם כנראה שהקדוש ברוך הוא לא שתה להם את זה, אבל כמובן שזו אומנות נרכשת שכל אחד יכול לרכוש לעצמו. באחד הפעמים שזיכני השם לתת עזרה לנער, שהוא היה נער חרדי ויצא מהדרך לאט לאט, שנפגשנו וראיינתי אותו, הוא סיפר לי שאבא שלו אדם מאוד מאוד טוב, אבל האמא מעולם לא הביאה לו נשיקה, מעולם לא זה חיבקה אותו, מעולם כל פעם הוא מנסה להתקרב אליה והיא דוחה אותו, ובעצם... כן, מאוד מאוד כמו נגיד. אני בסדר, אני באתי מוכן, כן. באתי היום. לי משהו, ג'קטים? איפה החרמונית? עוד מעט יוצאים הרק. ובאמת הוא סיפר לי וסיפר, ורוב הדברים שהוא סיפר, הוא בא ואומר, תקשיב, אמא שלי זה לא כמו, אין לי אמא כמו של זה, שכפרה עליך מחבקת וזה וזה.
היה לו צער מאוד מאוד גדול, וככה מכוח זה, לאט לאט, אין לו קשר עם האמא, אין לו קשר עם... הוא הרגיש אבוד בדרך. לאט לאט, השיל מעליו עוד פרט ועוד פרט ועוד, וככה נהיה כאחד העם, וכבר לא נשתייך למגזר החרדי, נקרא לזה ככה. ואז אני לא ידעתי באמת איך להניע אותו לפעולה, איך לתת לו ככה עזרה, ונזכרתי אבל בסיפור. זה היה לפני המלחמה בערבה, אז זה לא קשור למלחמה, אבל זה כן בא להמחיש לנו איזה משהו גדול. אמרתי לו, ספר על חייל מאוד מאוד אמיץ, שהלך להילחם בכוח המדינה שלו, בארץ מאוד רחוקה, וחודש, חודשיים, 3, חצי שנה, נלחם, לא לאות, בכוח ובעוצמה. יום אחד, הטלפון הבית מצלצל. האמא עונה, ונתפסו בשורה מאוד קשה, שאבא הזה נפצע פציעה מאוד מאוד קשה, והשם ירחם, אנחנו עכשיו נלחמים על איזה חייו. בבית הזה הייתה ילדה בת 9, שכל כך הייתה קשורה לאבא שלה. היא מתגעגעת לאבא, רגילה שאבא לוקח אותה, מביא לה, קונה לה, אבא. ואז עבר תקופה של עוד חודש ועוד חודשיים, והגיע עוד טלפון. צריכנו לשקם אותו, הוא יחזור על כיסא גלגלים, דברים לא הכי שלמים, אבל הוא יחזור. לא רוצה כמובן לספר לילדה, אבל ביום שהוא חזר, באו כל המשפחה עם בלונים לשדה התעופה, ככה לקבל אותו. ואז כשהוא יוצא ככה מהטרמיה של שדה התעופה, וככה מישהו מוליך אותו, היא הבינה מה זה אבא שעבר פציעה. האבא הזה, שהיה כיסא גלגלים, ולא עלינו, לא אף אחד מעם ישראל, אין לו ידיים. היה כיסא גלגלים? כיסא גלגלים. והילדה הזאת רצה אליו, היא כל כך התגעגעה, היא כל כך ציפתה, היא כל כך הייתה כמהה לקבל חיבוק של אבא. חיבוק של אבא זה מה שהיא רצתה. הילדה כנראה הייתה בוגרת מעל הגיל שלה, והיא הבינה שחיבוק היא לא יכולה לקבל. את החיבוק היא לא תקבל. את האהבה היא תקבל, את האהבה היא תקבל. אין לו משהו פיזי שהוא לא יכול להעניק לה. אמרתי לאותו ילד, אותו בחור, יש אנשים שאין להם ידיים פיזיים, אז הם לא יכולים לחבק. יש אנשים שאין להם ידיים ברמה הנפשית. בפיזית יש להם ידיים, אבל אין להם מנגנון נפשי לפעול עם הידיים כדי לחבק. אמרתי לו, אמא שלך, יש לה ידיים פיזיות, אבל היא נכה. יש לה איזה מום נפשי שהיא לא יודעת להביע את הדברים הללו. ולכן אתה צריך לרחם עליה, כמו שהילדה בת 9, כמו שהילדה בת 9 הזו, מבינה, הייתה בוגרת, שאבא שלה לא יכול לחבק, אין לו ידיים, אמא שלך גם אין ידיים. יש לה ידיים פיזיות, אין לה ידיים נפשיות. והוא הבין הילד הזה, וצריכים לעזור לה, והתחלתי איתו תהליך, איך לבנות עם עצמו ביטחון, ולאט לאט איך להתקשר לאמא שלו, אבל מה? לאט לאט, וגם לדעת שיכול גם לקבל גבייה, כי אין לה את זה. תבין. לסלוח לה, עשינו עבודה מאוד מאוד רצינית, קרוב לשנה וחצי, ברוך השם, וברוך השם היום הבחור הזה, בחור ישיבה, בישיבה גדולה. אמא שלו חיבקה ומחבקת אותו? אמא שלו, ברוך השם, הם בקשר טוב, הם בקשר טוב. לא יודע אם אין הנכות, אבל הוא עצמו, נלפה אצלו משהו שהיה כאב לו מאוד, היה לו פצע פתוח, וזה התרפא אצלו. איך? אלזה. ומכאן אני רוצה לעלות שלב. כשאנחנו רוצים לדבר על כוח האהבה שבנפש, זה מתחלק ל3 ערוצים, 3 דרגות. יש הדרגה החיצונית, הדרגה הממצעת והדרגה הפנימית. ברק תתפוס חזק, אנחנו מעלים הילוך, בסדר? אם השיעור עמוק תגידו לי, אני רוצה להסביר לכם, כי זה שיעור מאוד מאוד מיוחד, ברור לי שאם אתם תצאו עם תובנה נכונה פה, כל הקשרים שלכם עולים דרגה. ברור לי כשמש בצהריים. השלב הראשון זה הפעולה החיצונית,
זה נקרא דרגה החיצונית, זה נקרא דרגת החסד. נסביר תכף. הממצע זה האהבה. והפנימי זה אחד. נסביר. פעולה שאני צריך להוציא מעצמי, להעניק לאחר, אוקיי? זה פעולה. עוזר לילד בן 7-8 לעבור את הכביש. עוזר לאיזה זקן להרים כמה סלים בזה. נותן זכות קדימה למי שאני רואה שככה חושש ומפחד. עשיתי פעולה מסוימת, חיצונית, של חסד. הפעולה הזו יכולה להיות פעולה שנובעת מרחמים. הפעולה הזאת יכולה להפעיל בי דבר שאיזה קרבה לאיזה מישהו מסוים, שהוא לא כזה קרוב, אבל אני שמעתי שקרה לו איזה מקרה מסוים, אז אני מוציא מעצמי כמה פרוטות, ואני נותן לו ככה להרגיש טוב עם עצמי, וגם זה עוד לא נקרא אהבה, זה עוד לא, אני אחזור בשביל תומר, יש לנו 3 דרגות בכוח האהבה שבנפש. חסד זה הכוח החיצוני, הממצע זה האהבה, והפנימי זה אחד. בסדר? עכשיו אנחנו מסבירים כל אחד. נסביר. אנחנו פה בשביל להסביר. והחסד הזה בעצם יכול לצאת ממני גם למי שאני מאוד מאוד אוהב, לבן שלי. אני מאוד אוהב, אני עושה איתו חסד מסוים, עם שיעורי בית, אני עושה איתו, מקריץ אותו לאיזה חבר, לוקח אותו לפה. אני עושה פעולה של חסד, שכאן זה משהו יותר קרוב אליי. יש מושג שנקרא, הנתינה מולידה אהבה. כותב הרב וולבה, אחד מהמשגיחים הגדולים בדור הקודם, מה זה נתינה מולידה אהבה? פירוש הדבר, למי זה מולידה אהבה? נתינה מולידה אהבה. כן. בוא נצייר לעצמנו ציור. אמא ילדה תינוק. לא עלינו, אף אחד בעם ישראל, על הגויים יהי רצון, גיל 3 חודשים מוות בעריסה. יהיה לה צער, יהיה לה כאב, אבל אם היא תאבד את הילד הזה בגיל 9? יותר כואב. למה יותר כואב? זה אותו לא ילד. יודע אם יותר כואב, אבל... כואב, בטח. למה יותר כואב? היא נקשרה יותר למה? כי נתינה, היא הפעילה אצלה נתינה. עכשיו, מה יש בנתינה? בואו תשבו, תשמעו דבר עמוק מאוד. למה אני אוהב את מי שאני נותן לו? כשאני נותן לבן אדם, העצמיות שלי, ההוויה שלי נמסרת אליו. יוצא שאם אני נותן לבן אדם משהו, אני לא נותן לו משהו, נותן את עצמי. אז אם אני אוהב, את מי אני אוהב? את עצמי. כי העצמי שלי נמצא אצלו. כשאני מעניק לילד, שאני מעניק לאישה, שאני נותן מהזמן שלי, מהכוחות שלי, מהיכולות שלי, מהחוכמה שלי, ממה שיש בי, לאחר, מה שיש בי נמסר למישהו אחר. אתה יודע מה, כשאתה מדבר על זה עכשיו, מה אני... כאילו כל הזמן עכשיו שאני נותן, עכשיו יש לי מלא תחביבים, מקבל סיפוקים מכל מיני דברים. אבל הקטע של הסתם, שאני נותן צדקה, ממלא לי משהו יעני, שאני לא מרגיש שזה באף יעני, באף תחביב, כאילו זה נותן את הסיפוק, הסיפוק הפנימי הכי גדול שיש זה צדקה. טהור אתה. זה כאילו אני, אתה יודע, אותי כזה... יש לך נקודת אברהם, אתה רואה? יש לך ניצוץ אברהם. אברהם גם היה קעקועי שרואים. טוב, מה זה? זה רק מעטפת, מה, הנשמה. הנשמה לך והגוף פרעה לך. נשמה של השם יתברך. אז יוצא שברגע שאני נותן לאחר, אז העצמיות שלי נמצאת אצל האחר. זה בפעולה הכי שטחית, הכי שטחית. זאת אומרת, לא התכוונתי, לא חייתי במודעות, לא עשיתי כל מיני דברים שאני, אלא ברגע שאני התאמצתי בשביל מישהו אחר, הדבר הזה שאני הפעלתי כלפי מישהו אחר, מועתק אליו, ואם זה עוד ועוד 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 ועוד, נרקם פה משהו מאוד מאוד שמחבר בינינו, אוקיי? ועל זה נקרא ברבות הפעולות, נמשכות הלבבות. אני פועל כלפי מישהו, כלפי הילד, כלפי האישה, כלפי סתם ככה
כמובן שצריך רצון, כי אני יכול גם לפעול גם בשביל הבוס שלי, אבל זה לא ברצון גמור, אז אם זה לא ברצון גמור, אז ככל שאני אפעל בלי רצון גמור, יהיה ריחוק ולא קירוב, אוקיי? אין לך רגש, כי אתה בשביל תמורה, אתה עושה את זה. עכשיו יש לנו עוד דרגה, שזה מושג האהבה. אהבה זה דבר מאוד מאוד גדול. אם אני הסברתי עכשיו שהנתינה הזאת היא מולידה אהבה, היא מוציאה מאיתנו את החיבור הזה כלפי הזה שני, אז המושג אחד, אגב, אם תראה גימטריה אהבה, גימטריה אחד זה 13. אז יוצא שאחד, מה זה אחד? פירוש הדבר שיש מושג שנקרא ספק. מה זה ספק? עכשיו יש לי בבית 2 חליפות. אני עכשיו צריך לצאת מהבית. חליפה כחולה, חליפה שחורה. כל דבר שיש לי משהו נוסף לדבר, לעוד דבר, שתי אפשרויות. יפה, יש לי עוד אפשרות, אז פקע ממני תורת הוודאי, ונכנסה בי תורת הספק. אוקיי? ברגע שיש לי רק חליפה אחת, פותח את הארון, טק טק, שם ויוצא. אגב, יש אחת מנשות העסקים הכי מצליחה בעולם, עשו עליה כל מיני זה, שיש לה תלבושת אחידה. יש לה ג'קט, ויש לה חצאית, שזה מה ככה היא הולכת, ככה היא מיוצגת כל הזמן. ככה כל החיים, למה? שאלו אותה, מה זה, איך זה? כולך עשירה, כולך זה. יאיר לפיד פעם עם החולצות השחורות. אז היא אמרה, אני כל כך לוקחת הרבה החלטות ביום שלי, מאוד קריטיות, אני מפנה לי החלטות. יש לי רק דבר אחד, אני לא צריכה לסדר את זה, להתאים את זה, אין לי זמן לזה. יש לה 1000 קולבים, כולם אותו דגם. למה שהיא תצטרך להיות חדה וזה ברורה, שתהיה בול כמו שצריך. ולכן, אדם כל פעם שיש לו דבר, שהוא מתבסף לעוד דבר, אז זה נקרא תורת הספק. ברגע שאני חי עם עצמי, אני בוודאות. אני חי את עצמי, מכיר את עצמי, יודע מי אני, אבל אם יש לי דעה שאני מאוד מסכים איתה, שאני רוצה להעביר אותה לאחר, האחר כלפיי הוא ספק. למה? כי הוא שונה לי. ברגע כשהוא שומע את הדעה שלי, אוקיי? גם אם הוא יסכים איתי, הוא עוד לא אחד איתי. יכול להסכים איתי, אבל יהיה איזה משהו מסוים בניסוח, בזה הוא עוד לא איתי. ברגע שאני אחיה בהוויה, שזה נקרא כוח הנצח, זה לא נדבר היום, זה בשלבים יותר מתקדמים. כתוב ניצחתי ונצח, גמרתי ואגמור, יש כוח בנצחיות, זה להאיר את ניצוץ משה רבנו בתוכנו, יכול להיות כוח ההשפעה, שהוא היה משפיע על כולם, והיה גדול המשפיעים, אלא מה? כי יש בו נצח. ולכן רבי נחמן שהוא מיוחס, רבי נחמן מזה ברסלב שהוא מיוחס. נכון, יש לו את כוח הנצחיות. ולכן רבי נחמן שהוא מבחינת משה רבנו, אגב גם ההילולה שלו, היא נמצאת ביום של האושפיזין שלו, ביום שלישי של חול המועד, ביום הרביעי של חול המועד. זה יום של משה רבנו. של משה רבנו. אז הוא כותב שמה, רבי נחמן, יש לו משפט שכולם הולכים, אין ייאוש בעולם כלל. איך אין ייאוש בעולם כלל? איך אין ייאוש? אז מסביר רבי נחמן, מתי יכול להיות לך ייאוש? שיש לך מושג של כיליון. דבר שהוא הולך להיגמר. אתה עכשיו קונה פירות, אתה יודע שעוד מעט מחר מחרתיים, אתה שם בננה בשמש, פף, הלך כפות. אוקיי, כסף לאדם, הרוויח כסף עכשיו באיזה עסקה. יום ככה, זז מפה לפה, הלך. אתה מבין? קנית איזה כלי, איזה משהו, כל דבר יש לו כיליון, יש לו מושג של ייאוש. הוא מסביר למה אין ייאוש בעולם כלל. למה? כי עם הנצח, לא מפחד מדרך ארוכה, נכון? אבל עם הנצח הוא נצחי. הנשמה שלנו היא נצחית. אז אם אני מסתכל כגוף על עצמי,
אז בתוך המכלול של עצמי יש לי גוף ונשמה. אני מסתכל על הגוף, אז באמת אני צריך להיות בדיכאון. אבל אם אני יהודי, שיש בי נצח, אגב בסוגריים נעשה, מסופר על האפקציה, אפקציה? איך קוראים להם? האפקט, ברוסיה, היו את אותם אלה שהיו מתנגדים ליהדות, לא היו מסכימים להם ללמוד תורה, וזה ייצר ממש ככה, וחב"ד היו שם מאוד מאוד זה חזקים, הרבי מלובביץ' הראשון. איך קוראים לזה? כן, זה נשמע כמו אפקציה, כן. הרבי מלובביץ' הראשון, מסופר שהחסידים שלו ככה גיירו אותם עם כל מיני כסף, כמו שעכשיו עשו לאלה שאיראן לקחו אותם, והם התחילו זה להלשין, פה פותח מקווה, פה פותח שיעור, פותח זה. אז יום אחד תפסו את הרבי מלובביץ'. ומי היה החוקר? תלמיד לשעבר שלו. שעליו עומד מישהו שיראות איך הוא כל כך קראת, כי הוא יודע איך לשאול את השאלות. אז הוא שואל, והוא שומר על זכות השתיקה. הרבי מלובביץ' לא מדבר מילה. כלום. טוב, רק ככה, הוציא את הנשק. אתה רואה את הדבר הזה? זה גרם להרבה אנשים לדבר. תתחיל לדבר. צא לו הרב ככה, הוריד לו את הנשק, אומר, זה מפחיד, רק עם מי שיש לו עולם אחד ושני אלוהים. אבל אנחנו עם ישראל שיש לנו שני עולמות ואלוהים אחד, זה לא מפחד. אתה רוצה להרוג אותי תהרוג, אני עובר עולם. נצח. אז אומר רבי נחמן, אנחנו נשמה. הנשמה לך. אז אם אני נשמה, אני נצח, אז אין לי כיליון. לכן אין ייאוש. ובנקודה הזו של מוצג של נצח, כל דבר שאמרתי לכם זה תורת הוודאי שלי, יש את הדעות שלי, את הרצונות שלי, את מה שאני אוהב, שאני צריך להעביר את זה לאחר, גם לילדים, לפעמים אני רוצה להעביר לילד מסר מסוים, לאישה, אני צריך לחיות בהוויה של נצח. ברגע שאני בהוויה של נצח, אני מוחלט וברור שזה כך, אני מוציא מעצמי את הדבר הזה, בכוח הזה אני מתחיל לשדר תדר, וזה שואב, כביכול זה מבטל את הספק, ומייחד אותו אליי, ואנחנו נהיים אחד. איך? מהדעה. בדעה הזו אנחנו נהיים אחד, ואז ממילא מתבטא הספק, ונהיה תורת הוודאי. איפה ראינו את זה? משה רבנו גם. משה רבנו נאמר עליו, שהוא אומר לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא, כי מה השם שואל מעמך? כי אם לי יראה. משה רבנו פונה לעם ישראל, מה השם הוא מבקש? שואל שאלה זה בקשה. תהיו ירא שמיים. הגמרא שואלת, יראת שמיים, פורתא יראת שמיים זה דבר קטן? יראת שמיים זה התכלית של היהודי. מה זה יראת שמיים? אל תלך ברחוב, אל תסתכל, אל תלך, אל תסתכל, תאכל פה, תאכל שם. זה עבודה. אלא מכיוון שמשה רבנו היה כזה, ירא שמיים, היה כזה טהור וקדוש, כשהוא אמר את זה, הוא היה נצח, אז כשהוא אמר את זה, זה היה פשוט לו. הוא העביר את המסר הזה, וזה נשאר נדבק בהם, התבטל הספק ונהיו ודאי, וגם הם נהיו ירא שמיים. עכשיו זה כוח ההשפעה שלנו. אם אנחנו נעבוד על הצורה הזאת, ככה נוכל להעביר את הדברים. עכשיו זה, בנקודה הזו, אותו דבר, במושג, עולם הרגשות שלנו. ברגע שאני רוצה לחבר נשמה אליי, לא עלינו, אנחנו חיים בעולם, יום עשל יום בעשל, חיים אישה, לא תמיד מסתדרים, לא תמיד הולך. זה יכול לבוא מפה, או מפה, או משם. איך אני יכול להחזיר את זה למה שהיה? איך אני יכול להיקשר בצורה כזו, שאנחנו נהיה הוויה אחת? רק על ידי שאני אבנה אצלי את מושג האהבה האמיתית, האהבה העצמית, ואני אדע להיקשר בצורה נכונה, ומכוח זה שאני אחיה בהוויה הזו של אהבה אמיתית, בכנות, ביושרה, בשקיפות מלאה, התדר הזה יעבור הצד השני. כי היום מערכת היחסים בין האיש והאישה, היא שונה מאוד ממה שהיה אצל ה... מישהו פותח אותך בגוש בורח, הקוף, כי הבן שלי... הוויה קשה. רגע, הוויה.
אז הקשר... יש דברים שמתפרצים, נכון? יש. קשה לשמור על זה, אתה יודע. נכון. אתה מתחבר לזה, אתה משדר את זה. נכון. פתאום יש משהו שמדליק אותו. נכון, לכן אנחנו צריכים לחיות קודם כל במודעות של שיוויתי השם לנגדי תמיד, זאת אומרת, יש לי מישהו שמתבונן בי ומסתכל עליי. זאת אומרת, עכשיו יש פה את רפי גינת, את איך קוראים לו, את צד הצדיק. רואים את זה, עוד מעט זה ישדר בזה פריים טיים, אחי, זה לא עכשיו, אחרי 120 שנה זה יהיה פריים טיים ויראו את כל הפדיחות שלנו. אתה מבין? הקדוש ברוך הוא בוחן לב וכליות. עכשיו אני יורד במעלית, השכן המאפן הזה עם הזה, חייך לו ככה ואני לא סובל אותו, ואתמול עשה ככה ואיזה מישהו מהמשפחה או איזה ככה, הכל יהיה שקוף. אנחנו צריכים לדעת. האח הגדול הוא רואה הכל. האח הגדול, אתה רואה? גם רגשות. כמו שהוא עושה להם את זה, שהוא מלכלך עליו, ושם לו בחדר ומראה להם את זה. איזה בושות, זה אתה, אומרים לו אנשים, כאילו מה שעשית אנשים. אבל זה, הקדוש ברוך הוא עשה את זה, את הדברים האלה. הקדוש ברוך הוא עשה את הדברים האלה, שאנחנו נקלוט באמת שיש פה, זאת אומרת, הם פשוט מאוד, לפני שנים רבות, היה את המגיד מדובנה, היה את הרבנים הגדולים, את רבי לוי יצחק מזברדיצ'וב, לא להם את כוח ההמחשה, להבין, להסביר, מה זה הקדוש ברוך הוא רואה אותי, ויראו את כל הזה. הנה, היום יש לנו את זה בלייב, אנחנו רואים את זה, זה העתק הדבק. הקדוש ברוך הוא פשוט מאוד, הוא יותר משוכלל מאיתנו, כן? כל המדיה אצלו. כן? הוא שחרר אותה רק ב-20 שנה האחרונות ככה, בקטנה, אבל הוא רואה הכל. כתוב, שכתוב שבקריאת ים סוף, כל מימות שבעולם נקראו, פרעה היה לו בדולח, ראה את כל מימות שבעולם, איך הוא חשב, אחרי כל 10 מכות, איך הוא בכלל חשב ללכת ולרוץ אחרי עם ישראל, ושחרר אותם. אלא מה, הקדוש ברוך הוא הראה לו את הכל, כי היה לו את כל המכשור הזה, את כל הכישוף הזה, זה מכשור מסוים. תופעת טבע, ייעוד ושפל, יאללה, נכנס לים. זה לא משהו, הוריד את זה לרמה של מדע. לרמה של מדע, זה מסתבר, זה ככה, אגב, כל המדע, איך הם מפריחים את האמונה, מכניסים את זה לגרף של, בדיוק, לגרף מסוים של זה הסתברויות. אתה כבר מסביר את האמונה בתוך זה הסתברות, פקעת את הכל. כי האמונה היא חייבת להיות מופרחת ממה שאתה כבר מבין. אם אתה רואה ואתה חש, ואנחנו נמצאים בעולם חושי, אוקיי? ואתה מתחיל לקלוט מה זה חושיות, מה זה מוחש, ולרגעים אתה מבין שיש דבר מעל זה, התחלת להבין מה זה אמונה. בדיוק. ברגע שאתה פקעת מעצמך, אתה יכול לטייל בעולם של יותר גבוה מעל משהו שאתה רואה בעין, נכנסת למקום של אמונה. זה יותר גבוה שנקרא ביטחון, אבל זה כבר שיעור אחר. לענייננו, בוא מה? כן, ביטחון זה משהו שהוא מאוד מוחקק ומאוד, יש בזה נוכחות עם ממשות. זה שיעור אחר, זה שיעור עמוק יותר. אז אנחנו ממשיכים חברים, ובעצם כל תכלית מושג האהבה, עוד פעם, כשאני מדבר אהבה, לאו דווקא בקשר הזוגי, כי אנחנו אנשים שמתהלכים כל היום עם מערכות יחסים. ככל שאני אשפר את המערכות יחסים שלי כלפי עצמי, אוקיי, 3 ערוצי תקשורת יש לנו, אני כלפי עצמי, אני כלפי בורי, אני כלפי סביבתי. שהסביבה זה קודם כל זה החוג הכי קרוב, זה המשפחה הגרעינית שלנו, ומכאן והלאה אנחנו מתפרסים במעגלים, ועוד ועוד, ואנחנו נראה גם איך זה בפועל אנחנו עושים את זה. ובעצם, ברגע שאני מבין שהכל נמצא בתוכי, ועולם פנימי מקרין לעולם חיצוני, פירוש הדבר, אם היום אני באתי מקולקל, מסתמה, הקשרים שאני אצור הם מקולקלים. ואמרתי לכם, אני כל בוקר צריך לקום ולבחור, ומה אני צריך לבחור? הרי סדר ההתעלות בבוקר הוא ברור לי, כמה בוקר נותן ידיים, צריך שיניים, מודה אני, רצה תפילה, תפילית, אני יודע. אבל במה אני צריך לבחור?
הוא כל כך לא ישר. לבחור איזה אדם העולם היום הולך לפגוש. איך? יפגוש אותי שמח, מאושר, מכיל, מבליג, או חרבו דרבו. כל פוגש שקם צריך לחייך למראה. וזה הבחירה שלנו. הבחירה הראשונה שלנו בכוח ההוויה של השמחה שלי, של האהבה, קודם כל לתת לעצמי. והאהבה, האהבה לזולת, מתחילה קודם כל באהבה עצמית. והסברתי לכם את זה, כמו חשבון בנק. אם יש לי חשבון בנק עם פלוס, אני יכול לשחרר אשראי עם חופשי. אם אני במינוס, מאיפה אני אשחרר? התקשרו אליי מפה ומשם, אני מוגבל בחשבון. אומרים דווקא שאין לתת, נכון? זה כן, אתה צודק. ממה ש... נכון. אבל אני מדבר איתך עדיין ברמה הכלכלית. ברמה הכלכלית, אם נשאל את כל מומחי הכלכלה, אגיד לך עכשיו תעצור. אז אנחנו ככה, אז גם יש לנו בנק הרגשות. איך אני יכול לתת מעצמי, מה זה ערך עצמי? אני מעורך בחשבון בנק, משהו רציני, אני יכול לעשות הרבה שחרר. אם אני... חסר קרח שמה? אבל אם אני מעורך כמו שצריך, ואני יודע להעריך את עצמי כמו שצריך, החשבון בנק בעולם הרגשות שלי, גבוה, אני יכול לשחרר. לאישה, לילדים. אגב, יש מושג, יש שיטה שנקראת שיטת הסימונים. אתה מכיר את זה? אמריקאי אחד בנה שיטה איך לשפר איך לקדם את הילדים במשרד הזה חינוך וכל זה. ילדים? כן. איך אני מקדם אותם? על ידי הסימונים. כל ילד אמור להגיע כל יום ל5 הסימונים, על כל מיני דברים שהוא עושה. על זה שהוא עשה חסד עם החבר, על זה שהוא עשה משהו, כן. בקיצור, הוא עושה ככה וככה, טק טק טק, וכל יום הוא משלשל בקופה שלו, עוד הסימון ועוד הסימון ועוד הסימון, סוף השבוע הוא בא עם כמה סימונים, בא למורה שלו, הוא מחלק לו איזה משהו כן. ובעצם זה אפשר לעשות את זה גם בצורה, גם הבית. עכשיו הסימון זה לא חייב להיות דווקא הסימון. גם מחמאה זה הסימון. גם להגיד לילד איזה משהו, לחזק אותו זה הסימון. הילד כל יום קם, אתה נותן לעצמך סימון? אתה יכול לצאת גם לעצמך, יש ודאי, ברור. נגיד עשית דבר כזה, כתבת לך רשימה, יש לך כמה מטלות, אתה יודע, יש לך זמנים מסוימים, שאתה לא יכול להכניס שום דבר, אוקיי? ובין הזמנים האלה אתה אומר, פה אני אכניס חסד, אני אעשה עם אשתי חסד, אני אשטוף את הכלים. בשעה שהיא לא הכי מצויה שאתה תעשה את זה. אתה יוצא מאזור הנוחות שלך, עשית את זה, תגבל את עצמך במשהו. זה מצחיק, באורגינל זה מצחיק, אבל שאם אתה עוזר, זה חסד. זה ברור מאליו שהיא עושה אם אתה עוזר זה חסד, שהיא גם עובדת וגם, תמיד זה לא כמו פעם, אישה כמוך, כמוך, עובדי, עובדות, כמו גברים, היום עובדות כמו גברים, אותו דבר. אז כדי שכאילו, היום נכון, היום... יש אנשים עדיין עם הדעה שכאילו, האישה עושה כל הבית, אחי שלי עוזרת לעבודה, ואם אתה קם ועוזר, זה כאילו יעני, עזרתי לך. יש כוח העבודה לא לעשות דברים בבית. מבין? אני חושב שהיא גם חוזרת לעבודה. לא, האישה יש לה מנגנון ביתי. אנחנו באים לבית, רואים איתה. נשכב. היא רואה את הגיסות. אני בא הביתה לנוח. היא באה הביתה לעוד משרה. יש לה ילדים, יש לה מקלחות, יש לה זה, כן. זה ישתנה מאוד. זה מאוד ישתנה, מאוד מאוד ישתנה, אבל עדיין בפנים של הגבר. אני נכנס הביתה הרבה לפני. כן. בצבא כל הזמן, אז אני עושה כל הזמן. לא, אבל בכיף, לא בקטע של... הביתה, מורח לק. לא בקטע של לעזור. היום זה מאוד ישתנה. אצלנו גם סתם ככה במגזר הזה חרדי, שיש אברכים שהם לומדים, והאישה עובדת, אז היא מפרנסת, אז הוא עוזר מלא הבית. הוא שולח את הילדים, הוא אוכל להם צהריים, אני
שנים אני עושה הכל, גם למה? כי אשתי הייתה מחוץ לבית, כמו שיוסי אומר, היא צריכה לשטוף כלים. והיית צריך להיות אבריר, יוסי. ככה זה אברכים. היום זה השתנה קצת, היא נכנסה לעניינים כבר גדולים. בקיצור, זה פרי. יוסי, שתבין. זה לא תמיד נוגעת. תחזיר לו את תקס אותי. מעשים עולים היינו, שאתה יכול להיות לך סימולים. אבל יפה זה עם ההורים, לא רואים. אתה כן. תעצור אותו שם, אתה בחורה. יוסי, שתי משהו. בפנים הרעש? רגע, הראה את הכיסא. בטח לא נכנסו פה שוב. טוב, הסימונים שאתה נותן לילדים לעצמך. בסדר חברים. יאללה. סתם אפור עכשיו. אפור וקוסקוס. איזה בתי... טוב, איפה יאללה. אנחנו? בקיצור, אז מה שבעצם אני אומר, שברגע שאנחנו נדע להפעיל בעצמנו את מנגנוני השבח, להעריך את עצמנו, אז האהבה הזוגית, האהבה הסביבתית, עוברת ככה אומר רב שמעון שקופ, אחד ממפרשי הש"ס, שהאהבה הזוגית והסביבתית עוברת דרך אהבה עצמית. כעיקרון זה נשמע מאוד אנוכי, מה אני אוהב את עצמי? זה המנגנון. רגע, ברגע שאתה אוהב את עצמך, אתה משדר את זה בחוץ, אתה לא יכול לא לאהוב את עצמך, יעני, ולשדר נכון. אותו בחוץ. מתאים ממורמר. כן. אדם שהוא אין לו חיות מכוחו, אין לו רצונות מכוחו, אין לו שאיפות מעצמו. איך הוא יניע את הבן שלו, איך הוא יעזור לאשתו, איפה זה? אז ברגע שאדם ישקיע בעצמו, וההשקעה צריכה להיות השקעה אמיתית, זה קודם כל, ואהבת לרעך כמוך. קודם כל כמוך. ואם כבר אני אוהב מישהו, זה מקסימום כמוך. מקסימום כמו שאני אוהב את עצמי, אני אוהב את האחר. זה רבי עקיבא, לא טועה. ולכן, הנקודה היא, שברגע שהשלב הראשון זה, להניע בעצמי את כל מנגנוני האהבה שבי, ומכך זה עולם פנימי מקרין לעולם חיצוני, אנחנו מעבירים את זה כלפי הסביבה שלנו, האישה, הילדים ובמעגלים הסובבים, אז מכוח זה אני זוכה לאט לאט ליצור גם חסד, גם אהבה, ולאט לאט גם זוכה להתאחד עם מי שאני יכול להתאחד, שבעצם האהבה בין אב לבן, בין אמא לילדה והפוך, וגם בין איש לאישה, יש חיבור באמת אמיתי. שאתה מרגיש תקופות מסוימות, שאתה חי את ההוויה שלהם, את הכאב שלהם, את השמחות שלהם. איך זה יכול להיות? למה? כי יש לך את היכולת להתחבר אליהם ממש. כן? נכון, ויש תקופות שאתה מרגיש מותק, נכון? שאתם נפרדים אחד מהשני. ובעצם, המסלול שאנחנו עוברים אותו בחיים, שיש לנו עליות וירידות, ואנחנו מתנסים בניסיונות, כמו שהתנסה אברהם אבינו, ועדיין אנחנו נהיה נאמנים למי שאנחנו, אנחנו עדיין נהיה נאמנים לסובבים שלנו, עדיין זה אנחנו נוכל עדיין להשתית את יסוד האהבה שבנפשנו, ולהעביר אותו הלאה. מסופר על יהודי מאוד מיוחד, קוראים לו אלקנה. כתוב על אלקנה, אנחנו קוראים את ההפטרה של אלקנה ביום הראשון של ראש השנה, ביום הכי מיוחד בשנה, רואים את ההפטרה שלו. מי היה אלקנה? אלקנה היה צדיק גדול, היה לו שתי נשים, חנה ופנינה. לפנינה היה 7 ילדים, לחנה לא היה ילדים. חלום, זה כל האנשים האלה. כל האנשים האלה, פעם, שזה 2, זה ואלקנה הזה היה צדיק מאוד מאוד גדול, שעד כדי כך שכתוב עליו, ונתעלה האיש מימים ימימה. אומר רש"י במקום, על הפסוק הזה, מה זה ונתעלה האיש? נתעלה בביתו, נתעלה
בחצרו, נתעלה בעירו, נתעלה בכל ישראל, וכל עליותיו שנתעלה, לא נתעלה אלא מכוחו, אלא מעצמו. פירוש הדבר, שכתוב ונתעלה האיש, איך אלקנה היה צדיק יסוד עולם הכי גדול באותו דור, שהוא זכה בעצם לעבוד עבודה פנימית. ונתעלה קודם כל איפה? בביתו. אבל כל עלייתו אלא משל עצמו. קודם כל, בחק הפנימי שלו. גם אצלי יש בלב שלי, יש את המשכן. בלבבי משכן נבנה, אני בונה משכן לשם יתברך, אני בונה משכן למה שאני קשור אליו, וכשהוא בנה את זה, והוא בנה פאזל ועוד חלק, והוא השלים את כל הפאזל שבתוכו, הוא יכל להתחבר לצד השני שזה לאישה. אם אדם בעצמו יש פלונטרים, בעצמו יש קשיים, בעצמו יש כל מיני עליות וזה מורדות, אז אצלו הפאזל לא מחובר. הפאזל שלו הוא לא מחובר, הוא לא יכול להתחבר לצד השני. ובעצם, מרגע שהוא מחובר למישהו, מחובר לצד השני, אז הוא זוכה לקיים את האחד. ולכן הוא נתעלה בביתו קודם כל. עבד את העבודה, עבודת המידות קודם כל, עבודת השם. כתוב שבאחרית הימים, שזה אנחנו נמצאים עכשיו, בעיצומו, אנחנו עכשיו נמצאים שם. יש שתי בירורים. יש שתי בירורים. קודם כל, בין צדיק לרשע. יש שתי מחנות. המחנה של המאמינים והמחנה של הכופרים. במחנה של המאמינים של צדיקים, של המחנה של הצדיק, יהיה עוד בירור. בין עובד אלוקים לאשר לא עבדו. הוא יראה לך עם כיפה, הוא יראה לך שזה, והפוך, הוא יראה לך כלום, בלי כלום. אבל הוא עובד אלוקים. הוא חרדי, זה מחופש. או הפוך, לא עלינו עם זקנים והכל, ושמע ישראל מרמינן. לא עלינו. אז הבירור, קודם כל, הבירור הראשון, בין צדיק לרשע. הבירור השני, בתוך מחנה של הצדיקים, ועובד אלוקים שלא עבדו. זה הבירור האחרון. ובבירור הזה, מתבהרים כל הדברים, כל העניינים, הכל יוצא, הכל גוש, הכל זה מה שקורה באחרית הימים. אז יוצא שברגע שאנחנו מתחילים לעבוד את העבודה הפנימית בתוכנו, ואנחנו מתחילים להשלים את הפאזל שבתוכנו, והשלמנו עם הצד השני, מה קורה? השלמתי את ביתי. העבודה של העובד אלוקים, זה לא כלפי חוץ, צדיק אתה, בוא תעלה חזן, בוא תעלה זה, בוא תגיד דבר תורה, לא. עובד אלוקים זה בבית, בארבע קירות. שאין את השופוני, ואין את זה, ואין מי יגיד לך מה, ואין זה, ופה ירדו עליך, ויצעקו עליך, ואתה עושה ואתה מתאמץ, ואפילו אחי, פה לכבוש. הכבישה זה בבית. מתעלית בבית, יש לך עוד מעגל. זה החצר, זה בשכונה, תהיה הוועד. לאט לאט. ואחר מכן, בעירו. אתה מקבל גם ככה, לא חייב, כאילו ברמה, זה יכול להיות סתם ככה. זה קשה, זה להתאמן. כן, זה קשה. זה קשה. במיוחד בהיסטוריה. כל הניסיונות זה ממש. בשנייה. מה זה עכשיו? בשנייה. אתה בא בטוב. אתה בא בהכי טוב שיש. כן. עוד פעם, טוב, די. אולי נעשה איזה שיעור גדול אנשים, שזה באמת אנשים, שלא נוכל להתעלות. שמע, זה כאילו יצא הרע, תן לך כת, שטוב. שטוב, כבר. עד שטוב. זה קשה, כאילו אני... אתה אדם אמיתי, תומר, אתה חמוד, איזה צדיק אתה. אמיתי אתה, אמיתי, מדויק. ככה זה. שלא תחשוב, כולנו נמצאים באותו סירה, לא משנה מה, כולנו עוברים אותו קשיים, אותם דברים. אני יכול להגיד עכשיו דבר, תורה על זוגיות, וואו, אני מגיע הביתה, כלים כאלה, זה ככה, וזה, מה, אני לא אעשה, כי אני אעשה, עכשיו נעים אותו השיר, לא נעשה, לא עשית לך זה, הכל, אנחנו נמצאים באותו מקום. זה עובר את הגבול, זה חבל דק, אבל תדע לך, אתה צודק, אבל תדע לך, שהשבת, היינו בקריית גת בשבת חתן, ונפגשתי עם הרבה אנשים,
שמה, השבת גדולה מאוד, ואז אישה אחת סיפרה לאשתי, תבין מה זה כמו שאתה אומר. היא אומרת, בהתחלה התחתנו, היא ובעלה, היה זיקוקים, וואו. עכשיו היא לא חרדית. זה מהמשפחות שם וזה. לאט לאט ירד לי, אומרת. ככה היינו בחיים של סטטוס כזה, בני 46 כזה, ככה. מספרת, לפני 2-3, היא אמרה איזה קושי מסוים, רפואי. היא אומרת, ואז ראיתי מה זה בעלי. היא אומרת, אני מאוהבת בו 3 שנים, וכל יום אני רק עוד ועוד. מה היה שם? היא אומרת, הייתי שבר כלי. יושב לידי, מלטף אותי, היה צריך לקלח אותה תקופה, היא לא יכלה ללכת לשירותים, מרים אותה לפה, עושה לזה, ממש, דברים ואני צועקת עליו, ואני מתיחה בו, והוא מוריד את הראש, ואנחנו נעבור את זה, אני איתך, אני זה. הוא אומר, הייתי מבזר אותו ליד ההורים שלו, יורדת עליו, וזה, הייתי עצבנית, כולי אש, כולי זה. והוא מוריד את הראש, תירגעי, זה. באמת, אין, זה התאהבתי בו. ככה שבעומק, עומק פנים. אבל מה, שהן מייצרות את זה, וזה כבר שגרת חיים. תאהבות כל החיים, לא אוהבות, אבל מה? עד שהוא לא שם לך. אז תשב רגלי, די, תרגעי לשנה, 2 אחרי כושליים. אבל אתה מתעלה. ותדע לך, שפעם שאלתי אחד מגדולי ישראל, על משהו מסוים, שמישהו פגע, איזה מישהו שהייתי מגשר שם. אז הבאתי אותו לאחד מגדולי ישראל, ואני שאלתי את השאלה באיזה מקומו, עשו לו דבר כזה וכזה, האם הוא יחזיר להם מנה אחת אפיים. אז הוא אמר משפט שזה נחקק לי בלב חזק. הוא אמר לו, לעולם אל תשנה מהמידות שלך ומי שאתה, בגלל מישהו חיצוני לך. וזה עוצמה. זאת אומרת, אני מופעל ממשהו חיצוני לי. כאילו, סתם ככה. נצייר דוגמה. כעס, נקמה, כל הדברים האלה. הכל. אני נגיד, עכשיו דיברתי עם איזה חבר, חזרתי מאיזה זה, היה לי אווירה טובה, עשיתי איזה עסקה טובה, אני בא הביתה, והיה חסלוח עם משהו. אבל באתי בעוצמה של אושר, של שמחה. זה לא הזיז לי קצת. כלום. אבל אם אני בא הביתה, לפני כן מישהו צעק עליי פה, השכן אמר ככה, אני עולה הביתה, אז זה כבר מתרעם אפילו משהו, פחות ממה שהיה, אני כבר מתפוצץ, ואין לי כבר פתיל. פירוש הדבר שזה לא האירוע, זה אני. לכן אני אומר, אם אני אהיה מוכן להשקיע בעצמי קודם כל, אם אני אהיה מוכן לחיות במודעות קודם כל דבר חיצוני לא יכול להשפיע עליי. מעריך לעצמך את הפתיל. ברור, לא רק מעריך את הפתיל, אתה נהיה מוערך בפני עצמך, זאת אומרת, אנחנו לפעמים מבינים שאנחנו לא מסוגלים להתאפק, אבל אם הצלחתי פעם אחת. עכשיו יש 2 ערוצים, אני מתפרס, אבל לא אכפת לי, כי אנחנו מדברים על זה וזה טוב. יש ויתור ויש הכנעה. מה ההבדל בין ויתור לבין הכנעה? ויתור שזה אחד פעמי, הכנעה שזה כבר הופך להיות רגיל. אז בוא אני אסביר לך. אני החלטתי שאני שמן דובון, אוקיי, לצורך העניין, אני עושה דיאטה. אבל בוא'נה אחי, שכנים פה, אז פתחו מנגל, האף שלי באוויר. וואי. אז אני מוותר. נמתח לי קפיץ. גם בבוקר, אשתי מכינה פנקקים לילדים לבית ספר, וואליק, דווקא היום. תני לי איזה. נמתח לי עוד קפיץ. נגיע לעבודה, עושים טוסטים, שום שמיר, זה, כל הזה. ככה דברים, שמד כך של השמנים. אתה יודע, וזה, מורחים את הכל, איפה? תשמע, לא יודע מה לעשות, יוצא, נושם אוויר, לא יכול, נמתח לי עוד קפיץ. אחרי 1.5, אחרי הרבה ניסיונות, אני עובר דרך שוקי, מריח את את הקורסוני שלו. אני אומר, תשמע אחי, כבר נו מה, עשיתי.
וזה נכנס, רק, אני אציץ, לא. אמרתי לפני יומיים, אני רק אציץ. אתה זוכר את זה? לזכר הרב. שעמדת בזה, ואז זה בא לך עוד ועוד. נכנס, נמתח עוד קפיצה, ואמרת לו, תשמע אחי, אני אקנה לבית. מגיע הביתה, הבית ריק. יושב בבית ריק, ואיתן ביס. הולך מזונות, נותן ביס. מה עם ברכה האחרונה, אחי? ביס, נותן עוד אחד. ואז בלי לשים לב, ביס, גמרתי איזה 7-8 קורסונים, שמן ומפוצץ. עכשיו, למה זה קרה? מתחתי קפיץ. אתה עובד עכשיו על כעס. אוקיי? מגיע הבוקר, העובד דפק לך ברז, צריך להיות התקנה בכך וכך. וואו, עכשיו אני צריך לנסוע, מה אני אעשה, מה אני אעזר, תסביר לאנשים, איכרו, לא נעים, זה הזה שלי, זה. תח קפיץ, אבל אני עובד על כך, לא אומר לו. מגיע לשם, כל התאמצות שלך, כל הזה, פקקים וזה, אישה, אומרת לך, יוצאת עליך, וזה, ואתה מחייך לה, בפנים אתה מתפוצץ, קפיץ. מגיע הביתה, ילד שגע אותך, עולה עליך וזה, קפיץ. רק מגיעה אישה. ויודעת לתפוס לך את הנקודה, בדיוק, בגרגיר של הזה, בשפיץ. בול, ואז אתה משחרר את כל מה שעברת, אתה מבין? למה? כי זה ויתור. אנחנו צריכים לדעת מה זה הכנעה. הכנעה, להיות מוכנע. הכנעה זה לא ויתור. הכנעה זה אני, עד איזה גבול? בהכנעה, מושג של הכנעה, אין אני. בידיעה שאין... בדבר הזה אין אני. זה הכי טוב. למה זה הכי טוב? אבל זה יפה, זה... אבל עד איזה גבול? אין בעיה, אתה יודע, לא... ברגע ש... פעמיים שלוש, אבל עד מתי? עד מתי? זה נקרא הכנעה? זה הסוויץ'. זה הסוויץ'. אני שם לב תבוא. אני אצלי, זה לא, אין אצלי פעם אחת קפיץ. בפעם הראשונה, 6 קיצים. למה זה טוב לי? 6 קיצים, ישר, כאילו, אז שנייה. נגמר לך הכל לפני שנה כבר, איך תעשה כבר? לא רוצה. אבל זהו, יפה. הלאגור זה הקפיץ, שנמתח, ואז הוא חוזר לך עם ריבית והצמדה. כמו שאתה מותח קפיץ, הוא בוף, משתולל. אצלי הם נמתחים ב-5-5. אז רגע, שנייה. ברגע שאתה... ישר הרוגניה, ואז פעם שנייה. ברגע שאתה מפעיל במודעות את הוויתור, מה זה אומר? אני אסביר לך משהו, זה עמוק. תשמעו, אני אשפר לכם היום פה ידע, אחי. אתם עפים היום, תשמעו. רגע, ויתור זה כאילו, איך קוראים לזה? לא כמו, נגיד, אם אני רוצה להגיד משהו, כאילו אני אוותר, אבל אני יודע שמגיע לי. בדיוק, זאת אומרת, אתה מרגיש, אתה... מוותר ולא צובר. למה שאתה מוותר? זה נראה לי קצת שיעורים. לא, ואם כאילו לא... אני יודע שמגיע לי, אז... לא, היית לא יודע שמגיע. לא, מה זה מגיע לי? אם אתה בא בטוב, והיא אכלה יום רע בעבודה, והיא בעצבנית, סתם... אז זה לא מגיע לך. אם מוצא לך עצבים, שאלה מכל היום כביכול, 100% מהפעמים זה לא מגיע לך. אבל זה לא מגיע לך. לא, בראש שלנו. למה הרבנית לא אומרת לה תוותרי? אומרת לה, הרבנית אומרת. תשמעו, שנייה. בואו נגדיר מושג, אני שופך לכם פה חברים פה, זה סמינר של שבת מה ששופרים פה. מה זה מושג של כעס? מי שמגדיר לי כעס... כעס אומרים שאתה מגיע מגאווה, לא? לא. כעס, תשמע, אם עכשיו אבא שלי אומר לי משהו, אוקיי? מנגנון רגשי של... אבא שלי אומר לי משהו, ויש לי כבוד לאבא. גם לפעמים גם בטון לא הכי נחמד. מה אתה אומר? אני לא אכעס עליו, כי זה אבא. זאת אומרת, אני לא יכול להתגרות על אבא. זה אבא. היום הילדה בת חמש, בסוף, טוב לי, אבא, עובד בדרך. תשתרי להגיד את זה עוד פעם. אבא חר, ילדה בת 5. למה? כי ביקשה מתנה, קניתי לה, וזה ביקשה עוד אחד, קניתי לה, וזה ביקשה עוד אחד. רגע, אבא חר, אני רגע. אנחנו צריכים פה אז הנחיית הורים, גיא, זה לא... מחילה. אנחנו נעשה אז הנחיית הורים נראה לי פה, כי צריך פה כיוון של הנחיית הורים. על כל פנים, מה שבאתי להגיד, שכחתי מה באתי להגיד, תזכירו לי? כעס. כעס. מה זה כעס? השם עורר לי את זה לפני כמה חודשים, השנה. עורר לי את זה, ותקשיבו,
קיבלתי מתנה מהשם יתברך, באמת מתנה, אין, מאותו רגע, בריאה חדשה. כעס, ההגדרה של זה, זה רצון שנבלם. יש לי רצונות. יש לי מאוויים מה שאני רוצה. אוקיי, אני בא, רצון שנבלם. רצון שלך נבלם, אתה מתפרץ בכעס. מתפרץ ממך משהו פנימי. כי הרצון זה האדם. אני זה רצון. זה מדויק ברמה הכי מדויקת שיש. שאתה שלב ורגוע, אתה לא מחפש שום דבר. פתאום משהו פה. פתאום משהו חיצוני מפעיל. מה קורה? אבל יש לך רצון להיות שלב ורגוע, אבל לפעמים זה אין לך. מה? תן דוגמה. תן דוגמה. לא קיבלת תשובה לא. ואז אתה מתעצבן, כמו ילד. אתה עכשיו רוצה ללכת במהלך מסוים, אוקיי? לא הסכימו איתך. זה 40 האישה, כן? אז אתה כועס. אתה עכשיו תכננת את הטיול הזה והזה, עם כל העניינים והזה, אמרת... תמיד זה רצון. הרצון זה ההוויה של האדם. רציתי לשבת בספה 5 דקות. רצית לשאול. עשית ראש 10 דקות, אחרי 12 שעות עבודה. מה זה לשאול? נאמני. ואיך אנחנו פותרים את זה? בשביל לרפות את הכעס, את העוצמה הזאת, את הלבה שיוצאת מבפנים, אנחנו צריכים להתחבר לרצון גבוה יותר. לרצון גבוה יותר. כתוב לעשות רצונך, אלוקיי חפצתי. לא רצון לקבל לעצמך. ברגע שאני יודע שכל מי שבא לפניי הם שלוחים שלו, הוא מנסה אותי. ואגב, רבי נחמן כותב, שמדי אדם מקבל שפע של פרנסה, כותב ככה רבי נחמן שהצינור של השפע והצינור של הכעס עובר באותו ערוץ. ולפני שהם שופכים עליו את השפע, רגע לפני, בדין של מה תעצור. שולחים לו ניסיון של כעס. אם הוא עומד בניסיון של הכעס, מסתלק הכעס, יורד השפע. אם לא עומד בכעס, יש חסימה, יש כעס, כמו עכשיו פקק. אין שפע. זה לא פייר. זה העבודה. יש אנשים כועסים, זה העבודה. ולכן, ברגע שאני גיליתי את זה, עבדתי בצורה יומיומית עם פנקס. עבדתי בצורה יומיומית עם פנקס, ורשמתי, מה עצבן אותי אתמול? מה הכניס אותי אתמול? רשמתי. כשעשיתי רשימה, עשיתי מקף, אבא זה הרצון שלך. אבא זה הרצון שלך. ואחר כך התחלתי לקרוא. עכשיו אני רואה את כל מה שקורה פה, אני אחרי הרצון שלך. מה עשיתי בעצם? האמנתי את המודעות, את הסטנד אוף מיינד שלי, זאת אומרת, את מה שאני רוצה פה לשדר, שאין פה מושג שירחיק אותי ממך. אני רוצה להתקרב אליך ולעשות רצונך, כרצונך. ומה זה רצונך? להשלים עם המצב. כשאני מקבל את הרצון של השם יתברך, איכשהו, מי שבא, לא בא, לפעמים אני, אף על פי שאני עובד, אני אמצא לא מוכן, וזה בסדר. וזה בסדר שאני אמצא לא מוכן, אבל זה לא מזהיר אותי אחורה. זה לא מזהיר אותי אחורה. אנחנו רואים שעם ישראל יצאו ממצרים, לקבל תורה, זה היה 50 יום. בין פסח, אנחנו סופרים ספירת העומר, עד חג שבועות. 50 יום שהם יצאו משער טומאה, הם יחסו לשער קדושה. בזמן הזה שכתוב שהם נתעלו לקבל תורה, ויולונו העם, ועם המתעוננים, וכל זה, הם נפלו. אומרים חז"ל, הם לא נפלו, הם מעדו. עדיין היה להם את עיני רוחם, הם שאפו לאן? להגיע קדימה. גם כשאדם מתחיל תהליך, טיפה מועד, טיפה זה, לא להתייאש. אתה בדרך לקדימה. הדרך... אתה מגיע למצב שאתה רוצה משהו, יש לך את הרצון, אוקיי? ואתה רוצה לבלום את הרצון, אתה לא רוצה לכעוס, אבל עדיין אתה רוצה להשיג את זה. בלי לכעוס. עכשיו, הנה, עכשיו אנחנו נעשה. אז קודם כל, ברגע שאנחנו מבינים שהרצון של השם יתברך גדול מהרצון שלי, זאת אומרת, אם נבלם לי הרצון, אני יכול לכעוס, איך אני מסיר את הכעס? מתחבר לרצון גבוה יותר. אבא, ככה אתה רוצה? ואז מה זה יוצר אצלי? הכנעה.
כשאני מוכנע, אז אני לא מותח קפיץ. כשאתה מוכנע מול אבא. אני לא מותח את הקפיץ. יותר קל לך אין קפיץ. כי למה? כי אני מוכתב ממנו. אבל זה צריך עבודה. זה לא ביום אחד. זה לא ביום אחד. זה שנים של עבודה. אני אתן דוגמה. כן. עכשיו אנחנו נוסעים את כל החברים, רוצים לנסוע. אתה אומר לה, שמי, היא נוסע. אני אומר איתך לא. נכנעת אותה. איך אני נכנע? אז רגע, שנייה. לפני כן. זה חשוב לך? חשוב מה? חשוב לנסוע? רגע. לפני כן דיברנו על כוח הנצח. מה עשית כדי להכניס בך את ההוויה של הנצחיות של הדבר? אגב, אני אספר לכם על עצמי. כשאני התחתנתי, אז לא יכולתי לחשוב לא לעשות חגים בישיבה. זה הרב אלבז, ראש שנה, יום הכיפורים, מלאך שן זבקות, עולה עם טלית, שואג, משהו. אתה מקבל עוצמות ללב, אתה... עכשיו אני יודע שאשתי קשורה למשפחה שלה. שלהם? שלה, היא קשורה, כל אישה קשורה למשפחה, לא? חג אצלה. אמרתי, מה, איך זה... חג. איך שהתחתנו. בשבוע הראשון, אני מתחיל לספר לה מה זה ראש שנה עם הרב. מכיר את העניינים. תקשיבי טוב, את לא יודעת מה זה עושה, זה קיצר, סיפורים. ובונה את זה אצלי, זה. מכוח שבניתי אצלי את כוח הנצח, לא רק אשתי באה איתי. באה איתי גיסי, הזכרנו דירה, גיסי שהיה רווק עם עוד חבר, וחמתי, וכולם באנו לכמה דירות, והזכרנו מהברסלבים שנוסעים לאומן, הזכרנו בהם דירות. שנה לאחר מכן, היינו כבר עם ילדים, עד אני חושב, עד שהייתי נשוי 7 או 8 שנים, עם ילדים קטנים, עם מזרונים, עם מיכל, כל הבית אתה לוקח. ומסע, אתה פשוט יוצא למסע, מסע גדול, ככה זה. ואני אומר לך שהפסקנו את זה, אשתי אומרת לי, איך עשינו את זה? כולם אנחנו יושבים, איך עשינו את זה? אז ראש שיבה אמר לי, רק אתה יכול להביא את כל המשפחה לפה. בברית של הבן שלי, קיבלתי קבלה בלי ידע שמזכה אותי, כל עוד שמורי ורבי בחיי חיותו, הוא מורה לי את כל הבנים. לא אכפת לי כלום. נפל ברית ביום השבועות, עכשיו שבועות, שזה שבת ושבועות, זאת אומרת, צריך 3 ימים. עכשיו, מה אני אעשה? אמא שלי אומרת, לא נורא, בוא נקרא את הרב הזה, אבל זה. אין סיכוי. עכשיו זה ירושלים מפוצצת, אתה לא יכול לעשות שם ביתי, אתה לא יכול לעשות כלום, אין. וגם יש לך גם פחות משבוע גם זה יתארגן, איך הזמן יתארגן, זה ברית. יצאו, לא יודע מה. הפכנו את העולם, קיבלנו דירה בסוף, יש עוד דבר, הבאתי גם את האחים שלי, את הגיסים שלי, את כולם, איך עשית את זה? רק אתה יכול לעשות את הדברים האלה. אבל איך זה? אתה בונה קודם כל את זה אצלך בנדבך הלב, שזה יעדד, היא לא תוכל להגיד לך לא. הרי בפנים האישה, דרך בפנימיות שלה, לא משנה. לא, פוליטיקה חיצונית לא יעזור. עזור. רפור, לא רפור, מה שמלמדים אתכם זה כלום. הכל זה גישה, צריך להביא את זה אחרת. אתה צריך לבנות אצלך את הרצון הזה, והרצון הזה מועתק באופן נפשי, זה יהיה נפשה בנפשה. האישה בפנימיות שלה רוצה לעשות אך ורק רצון אחד, את רצון בעלה. זה האישה. אבל היא צריכה להבין שבאמת הוא רוצה את זה. אם הוא רק אומר את זה כמו שהוא הולך לאלן, זה בגישה, ומעביר את זה, אבל תדע לך, שלא משנה איזה טכניקה אתה תלמד, האותנטיות היא עוצמה יותר מכל דבר. מול האמת אי אפשר לעמוד. אם תבנה את זה אצלך, תשבו עם החברים, תעשו איזה מנטה יוצאים לזה קרב. זה לא, אני אומר לך שאני סגרתי כרטיס טיסה, אני לא מסכימה, סבבה, סגרתי, אני לא מסכימה. אני נוסע, אפילו תתני ברכה שאני נוסע עכשיו, אני נוסע עכשיו לארצות הברית, שבועיים, תגידי שלום, תגידי ביי, אני הולכת. כן, נסעתי בגליץ' לברך, אחי, באי הסכמה מוחלטת. וואו. כל הכבוד, אתה... אממה, שבוע מיאמי.
חוזר בעית, בהוויה. חוזר בדאו. לא, אבל סתם, כאילו, אתה גם שם מכין את הקרקע, ואתה בא לטוב. ויש הרבה דברים שאתה רוצה לעשות. תשמע, כל מה שאנחנו מדברים פה, זה בתורת בדרך כלל. תמיד יש את היוצא מן הכלל, תמיד יש את אותם אלה שעמדו על שלהם בכל מחיר וכל דבר, זה משהו כבר, משהו אחר. אבל בדרך כלל, כשאדם פועל בערוצים הנכונים, כי האישה קשורה לאיש שלה. ואם היא תדע שאתה יפה, אתה נאמן לה, אתה שקוף לה, כזה. איפה הגבול עובר? אתה צריך לבד לדעת איפה הגבול. נכון. זאת אומרת, אם יש לך דברים שאתה... זה גם דוגמה, מה? לנסוע עם חברים. מה עדיף? לא, מה עדיף? אם זה ממש חשוב לך, הם נוסעים יום חמישי בגלל זה. אז לנסוע, או אם זה, או מה, איפה זה בא, אתה יודע, לנסוע בלי הסכמה. מה מטרת הנסיעה? יש לה ניסה בגמלת 40 יום חמישי נוסעים למדריד. אני גם לא נוסע. זה לא הכוונה היא כאילו מבחינת התורה, מבחינת לא לנסוע בלי הסכמה, לא, לנסוע בלי הסכמה זה לא מומלץ. לא מומלץ. אבל, אתה יכול לקנות כרטיס, ככה אני אומר ברוח של תומר, ולא להגיד לה. אבל, תעבוד על זה? לא, תעבוד על זה. תרצה אותה, תחזר אחריה, תקנה לה, תביא לה, תעשה לה, וזה, תגיד, תקשיבי, אל תשני, הפתיעו אותי, תתתה קנו לי, אני חייב לו, מחזיר לו, וזה, אתה מבין משהו כזה? כאילו יש דברים שאנחנו מותר לשנות מפני השלום, אבל, ולפני זה, לכן, רציתי להגיד איזה משהו, ואז כאילו מישהו אמר וניקח אותה מחשבה. חשוב לדעת שהקשר... מה לפני מה הכוונה? האישה קודמת לקודמת של החברות יכולים לנסוע. הנה קח דוגמה על חג, אם אנחנו אוהבים על החג, איפה עושים את החג? זה כן, זה כולם. תשמע, יש לי סוגיה מאוד עמוקה לדבר עליה. לא, גם אני לא, אבל זה סתם דוגמה שאני לא... זה סוגיה... אבל אתה לא נגיד אצלנו זה יותר קשה, כי מי ששומר, אז אתה לא יכול לזוז. נגיד להיות פה בוקר שם הערב. זה שונה. אבל אני יודע שזה קורה הרבה. זה משהו דוגמה. אבל בחיים לא היה לנו ריב על זה. בחיים. לא, אבל זה קורה בהרבה, אז זה דוגמה. זה דוגמה שלא רק... לא, ברור ש... אבל היא... ועוד כאלה, זה דוגמאות. יש טכניקה לבדוק. וזה גם לקבל את הרצון של השם יתברך, אבל זה לפתוח סוגיה בנפש מאוד מאוד גדולה. אפשר פעם הבאה לפתוח אותה, משם אפשר גם להתחיל. כי צריך איזה שתי מבואות על התהליך הפנימי. נראה לי שיוסי הזמין, אבל אתם צריכים לדבר עם גיא. אנחנו רוצים בעזרת השם, סתם בשביל... אפשר להביא את האנשים? כל איזה שבועיים. יהודה, אפשר כל להביא שלישי קבוע, מה זה כל? יהודה, אני בא לארח כל שלישי. כל שלישי קבוע בוא נעשה, הכל טוב. יהודה. כן. במקום מסוים? הייתי מעביר ברמת אביב, שנים ממש. מה? נכנס. זה ישר עולים. הייתי מעביר והיו מעבירים. לא שמעתי. ככה בדרך כלל עכשיו מזמינים. כן, אבל בדרך כלל זה הרצאה מאוד מובנית ומאוד פה, אנחנו חברים, בכיף, מדברים וזה, אני משתף את הקהל, אבל הרצאה מאוד מקצועית, אנחנו מדברים על הרבה דברים, ויש גם הרצאות מובנות ומוכנות. פה באתי בקטע של, זה כיף ככה, שומעים, מדברים, החכמתם פה מלא, וכימתנו פה מלא חומר, מדהים. למרות שהתורף של השיעור לא הוא עבר, אבל זה גם בסדר. גם בסדר. מה לא עבר? התורף של השיעור, זאת אומרת, הסיס של השיעור לא הוא עבר, אבל זה בסדר גמור, כי... למה? הוא עבר מצוין. לא, הוא עבר, יש... אני מחר, עובד על מידת הכעס וברבי. אנחנו רוצים מידת הכעס זה משהו... תעלו שיתופים, גיא. בוא נעשה דבר כזה, תקשיבו, יש לי...
זה איפה שהשיעור משל יפה. לא, אבל אני גם... נכון. אני להגיע הרבה הכעס. אבל הוא עושה את זה יפה מאוד, הוא אומר לנושאים שאנחנו זורקים להם. כן. הוא משתלם עם זה. לא, ברגע שזה יוצא עניין זה מצוין. גם אם לא העברת את מה שאתה באמת רוצה להעביר. העברת דברים אני לא באתי להשמיע, אני באתי לשמוע ולתת מה שאתם צריכים, באהבה. אבל בואו ניתן עצה, שזה יקדם את כולנו. אם פתחת קבוצה, אוקיי? אני צריך לפתוח עכשיו. שיתופים. יש לנו את הקבוצה עוד עם... לא, נפתח משהו מינורי שלנו ולאט לאט אנחנו נרחיב אותה. זה כדור, משהו מהידברות כזה, כדור, אתה כועס ודחוף את הכדור. כדור לראש. לא שנה. לא שירגיע אותך, רגע. 9 מילימטר. אבל תומר, אני חושב שאנחנו כבר מאולפים. מוכנעים. למה אתה עושה הכללה? יש לנו עושה בבית, אחרי אבל אני לא... כן. כולנו סופרים את הפה, גם אתה סופרים את הפה. צדיק. אחרי זה הבית נהיה... הנה, אני אעצור את זה כמה דקות, אתה יודע שאתה צודק. להמכיר, אתה יודע שאתה צודק, אבל אתה... לא צדיק. אתה יודע שאתה צודק, אבל אתה לא עונה, יאללה, מספיק. זה אתה, יושב פה מול אנשים שלא סופרים את הפה. בקיצור, אני אומר, גיא יפתח קבוצה, נשים חזקות. תקשיבו, זה עוצמה, אני רוצה בסייעתא דשמיא, המטרה שלי פה, ושזה יתפרס, להעלות כל יום תוכן אישי, לגברים בהתמודדות של יום יום. כלים עוצמתיים, לא צריך, לא, לנו, כל אנשים, אנחנו צריכים שיצאנו, לא? זה רציתי, לא יודע, רמתי לשלוח בבניין. לא, אפשר נשים, אבל אני חושב ש... יהיה איזשהו שלב שאנחנו רוצים לעשות גם לנשים. אין בעיה, אבל נשים, כאילו... מה צריך נשים? אתה כל היום תעבוד על עצמך ואשתך לא תראה מה אתה עושה. אז שיהיה עבודה... לא, אין בעיה. כן. לא מטיף לה, רק אתה לא יכול לכפות עליה משהו. לא, אתה לא מחפש. לא, אתה רוצה שהיא תשמע. גם שהיא תיכנע. אם אתה כאילו... אתה לא רוצה להשאיר לה את מה להעביר לה את מה אבל אתה יודע כמה יהודה יגיד לה גם להיכנע, לא? היא צריכה להיכנע, לא? אתה יודע, אדם שמקדש שישה, מקדש אותה בטבעת. למה בטבעת? זה לא עוזר. לאותה זה עוזר. נו, תגיד לו, משה, למה? למה מקדשים בטבעת? יפה, כמו שיוסי אומר, מוכנעים, גם היא צריכה. איך אני אעשה חיבור אמיתי? זה בדיל, טבעת זה בדיל. אבל ברגע שכל אחד מהצדדים מתכופף כלפי השני, אז מה קורה? אז הם מתחברים. ככה זה עובד. יש את השכינה, נכון? תקשיבו, השיעור היום היה מאוד שיעור מיוחד. הכנתי מהלך אחר לבנות איתכם בתהליך של מידת החסד, אבל יצא שיעור טוב. פעם הבאה אנחנו נמשיך מאותה נקודה שאני חושב שאנחנו צריכים להמשיך, עם כלים פרקטיים, איך ליישם ואיך לחבר את עצמנו כלפי האישה, כלפי הילדים, כלפי הסובבים שלנו, בצורה מאוד מאוד מיוחדת. מה שמותר עליכם לעשות, גיא יפתח קבוצה, בואו נתחיל לדבר בזה קבוצה הזו. היה לכם ניסיון, כבשתם, תעלה 2.5, אחים שלי, סיפור שקרה עכשיו כך וכך וכך, זה נותן עוצמה וכוח לאחר, אתם לא יודעים. עשיתי סדנה לפני 2 ברמת אביב. שם יש קבוצה, שם יש קבוצה שכל הגברים חזרו בתשובה, כל האנשים עדיין לא, והיה שם בלגן, ואמרתי להם תביאו לי, ועשינו שם ממש, עשיתי שם סלקציה רצינית, בחרנו 10 זוגות הכי שבורים בכל הקהילה, ממש ככה, ממש שבורים לחלוטין, ואז הם היו, אני הגעתי לאחד מהם לבית, והייתי מוסר את השיעור, ואז אמרתי להם את השיתופים, עכשיו אני לא היה וואטסאפ, לא היה כלום, אין ביניהם, והוא מספר, תשמע, כך וכך וזה, והם מספרים, והיא גם מחמיאה לו, כן, כאילו הוא מספר שהוא כבש את עצמו וזה, כאילו נהיה שיתופים, וזה נהיה כוח ועוצמה, פתאום אני אומר לך, זה, נכון שהשיעור נתנו כלים ודברים, אבל בעצם הוא יודע, השיתוף הזה, שהנה אנחנו נמצאים באותו מקום, באותו סיטואציה, באותו זה, והנה, אנחנו חיים באותו, הוא הצליח, גם אני יכול להצליח. זה העוצמה.
זה הרגשה טובה לך, לא? על זה אני רוצה לספר לכם סיפור. תספר איזה זמן יהודה, חופשי. גלשנו, אז גלשנו. אתה אמרת משהו יפה ואני יודע לספר לך סיפור. הייתי נוכח באיזה סיטואציה, שמישהו ביזה מישהו אחר. עכשיו זה לא היה כוחות, כי הוא היה עם מעמד מאוד גבוה, והבן אדם הזה היה עם מעמד לא רק שהוא היה נמוך, יש לו גם ערך עצמי מאוד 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 נמוך האדם הזה, וראיתי שאותו אחד נבעט. כאילו לקח את הפגיעה והכניס את הפנימה. מישהו שצפה מהצד כביכול? אני צפיתי מהצד. וביום הראשון שראיתי את זה, אמרתי אני חייב להגיד לו משהו, אבל הייתי כל כך כעוס עליו, ידעתי שהמסר לא יעבור. הלכתי לישון על זה לילה. יום למחרת ניסיתי הזדמנות לתפוס אותו, ואז אמרתי לו תקשיב, בחור כזה גבר, אני רוצה לבקש ממך בקשה גברית. עכשיו בקשה גברית, אחי, דבר. מכבד. אמרתי לו, מה שעשית אתמול, לא היה מכבד. מבקש מפלוני סליחה. מסתכל עליה ככה, כאילו, מה אתה מתערב? אז אמרתי לו, נע לך שאותו אחד מאוד קשור אליך. אין לו הרבה אנשים שהם חשובים לו. אתה חשוב לו. אתה פגעת בו מאוד מאוד דבר, וזה יכול לגרור אותו למקום לא נכון. אמרתי לו, יודע לך שזה הפעולה הכי גברית שאתה יכול לעשות בחיים שלך. מה זה קשור? אמרתי לו, כתוב אשרי הגבר, על יצר גובר. תתגבר על הכעס ועל יצר הזה שלך, ותבקש סליחה. הוא קרא לו ופייס אותו, והם נהיו חבל על הזמן. אז זה אני אומר, לפעמים אנחנו חושבים, הגויים עושים הרבה, כל אחד זה, הגבורה של היהודי, של האיש הישראלי, זה להכניע. זה לקבל את המציאות כמו שהיא. אגב, תדעו לכם שכל מושג חולה הנפש התחיל רק מרצון אחד, מהרצון לשלוט. שלוקחים לאדם את השליטה הוא נהיה חולה. וככל שאני אתן את השליטה בידיים שלו, נהיה חולה. עכשיו, זה לא רק חולה שהוא רוצה כבוד. חרדות ופחדים, בדקנו את זה בצורה, במעבדת החיים, כמו שזה נקרא, רוב רובם של האנשים לא נותנים להשם, הם רוצים לשלוט. קחת להם את השליטה, אז הם במעלית אין להם שליטה, בזה אין להם שליטה. מה בחרדות והפחדים? הוא רוצה לשלוט על המצב, הוא רוצה להיות נוכח, הוא רוצה להיות עכשיו כך. אתה יכול להיות, אבל במקום שאין לך את האפשרות, תתחיל משם, תשחרר, תן לו. במקום שאתה לא יכול, תן לו. וברגע הזה, אתה ממליך אותו, לא רק בראש השנה, אתה ממליך אותו גם בכל השנה. וזה, שידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, ויאמר כל אשר נשמה באפו, השם מלך, מלכותו בכל משלה. אם אני אדע לתת לו ממלכה, בכל רגע בחיים שלי, אני ניצחתי ונצח, גמרתי ואגמור, אין ייאוש בעולם כלל. חברים, אני אשמור אתכם. לא, יש הרבה זיכרון. כן, שבודר, חי. כן. נהניתי איתכם מאוד חברים. מאוד מאוד. כן. זה טוב, זה נותן לי הרבה שישאר ככה. מאיפה